סרטון הסבר קצר, זה נחיל דבורים שהגיע לבית בגבעתיים. במקרה באתי ומצאתי את המלכה פה על הדבורים, הורדתי אותה לתוך ארגז, ועכשיו לאט לאט מתחיל להיות בלגן, כי הדבורים מרגישות שהמלכה לא איתם בקבוצה והיא במקום אחר, ומריחות הפורומון שלה שהוא נמצא בתוך הכוורת, פה בפנים היא נמצאת, וכולם עכשיו מתחילות להיכנס. עכשיו קצת נעזור להם להיכנס פנימה. אתה רואה? זה משהו שלא תראה כל יום. לא, הן לא עוקצות, כי הן לא מגינות על הבית שלהם. הן עכשיו נמצאות במצב שהן עוברות מבית לבית, אז אין להם סיבה לעקוץ. לכן יש לי את החופש פעולה לעבוד וליהנות מדבר כזה יפה. מי שרוצה מוזמן לבוא ולעזור. בדיה, בואי תראי משהו מדהים. הם בשלב שהם לא עוקצות. הם לא מגינות על הבית, אין להם עוד בית. אז הוא יכול להעביר את כולם, תראי איך הוא מעביר. במיוחד אחרי שמצאתי את המלכה והכנסתי אותה לתוך כוורת. כן. הן יודעות כי הן מריחות הריח של הפורומון של המלכה, איפה היא נמצאת. עכשיו ברגע שהמלכה משחררת את הפורומון שהגענו הביתה, כנסו, הם ייכנסו. מחר הם יכולות להגן על הבית ולעקוץ, היום לא.